שלום, קיבלתי מתנה נפלאה. זו. משה ציוני, ידידי הטוב, בנה בעבורי מיקרופון. והנה הוא. את המיקרופון הזה קיבלתי אתמול, ואני כולי צמרמורת בהתרגשות. אני חושב שגם כל מי שמכיר אותי יודע שבשבילי הגשמת חלום תהיה להקליט דואט עם סטיבי וונדר. אני יודע שהייתי מתרגש מאוד, אבל אני חושב שאין להשוות להתרגשות לעמוד ליד המיקרופון הזה, שהוא בנה במיוחד עבורי. ואני כמובן ממליץ בחום לכל מי שעוסק במוזיקה שיהיה לו את המיקרופון הזה, כי זה נושא לקנאה. זה פשוט מיקרופון אדיר. משה, אני אוהב אותך מאוד. אתה לא רק איש מקצוע הכי טוב בעולם, אלא אתה גם חבר נאמן. אז תודה רבה ולהתראות.